תשיר. תשיר. היום. תסתכל אליי, דניאלי, בוא תשיר לי. היום. אבל אל תלך, תעמוד, אני רוצה לשמוע. מחר. היי, דניאל, כששרים מסתכלים אליי. מחר. לא, אני מצלמת לך שאתה שר כל כך יפה. תשיר, היום. תשיר, היום. מחר. תודה רבה, אבל אתה תשיר לנו שיר אחר? איזה שיר? זה הששית. אתמול הייתה חגיגה? אתה נהנית בחגיגה? היה כיף? זה נר. מה עושים עם הנר? מה עושים עם הנר? סוגרים, נכון? אז תסגור ותגיד שבת שלום. כי עוד מעט עושים קבלת. ואתה רוצה להיות אבא של שבת? כן. עם מי תהיה אבא של שבת? עם עומר, נכון. מה עושים בקבלת שבת? מדליקים נרות. נכון, ואיזה שיר שרים? היום קיטי. נכון. ומי ירקוד איתך? אבא. אבא לא בגן, מי ירקוד איתך? אמא. אמא בגן? לא. התבלבלת, מי בגן? אבא. רותי, עומר, מי עוד בגן? גילי. גילי, נכון. עם מי תרקוד?